あなたほら、三のせやけん。T'as quoi des mocha de ta colle va faire de ta. Bien. Mais ça t'a dit? Ok. Super, hein. T'as la fin. T'as dans ta dernière, j'ai un acteur de ta nous. Ah, gagne, gagne. صار فتحت هذا الصايون نو تو Supply drop inbound. Sit rep, circle close. I got it. Get to safety. No, è fatta ma davanti. Yeah. Es que está mal, ¿sabes? Es mal, ¿sabes? Ah, la entorta, ¿sabes? La está mal, ¿sabes? ¿Tenés? Mira, bueno, la está mal, ¿sabes? مش هدا على يوتيوب طب لايف شابر مستعين دوتا אל תדע, נתנה, יש מספיק לוט לכולם, אל תשתולל אחי. היו פה
אה, זה חופרת, אלוהים. כן, בטח. בוא לשכונה שלך. מה אתה חייב? למה, על איזה נשק? יש לי, אני על הנשק שלי, אבל... תביא מחסנית ארוכה, אז מה? מה, אתה עם שוטגן כך, כמו כך. אני פה גם על דברים פתוחות. בוא לשכונה שלך, בוא. יש לך סנסור משהו? אה? שים אותו לבית של שתי קומות אחי שם, שנראה לשכונה. פה יש סנסור על הבית, חכה, תן לי להוריד אותו. הורדתי אותו, שים. על השתי קומות, שים. לא! איזה שרוט של החיים אתה, אחי. זה שתשים אותו על השתי שהוא על ה... זה מימון, שנוכל לראות את כל השכונה. הופה, קפצו לנו רנו נתנאל, שים לב מצד ימין, כיוון סאוטיסט. הלכו לכיוון השתי בתים שם, הצדדים האלה, אתה מכיר מה אתכוון? המחסן שם, לא, לא בשכונה שלנו, אלא שתי בתים. איפה, יש את המחסן הזה שם. צריך ברל? There's something here. מחור לך, מחור לך, פה, פה, פה. היה שתיים או עוד אחד? הופה. בוא, אנחנו לא טובים פה, בוא. בוא לפה נענה, בוא אליי. בוא נחפש אותו עכשיו. נראה איפה הכלב הזה. איפה הוא בדיוק? תראה, זה מעליך, מעליך בר יש עוד אחד, זהר. בר יש עוד אחד. הורדתי לנוק. בית, בית, דחוף, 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 שלא ירימו אותו. פה, פה, נתן לי פה. מתו, מתו שתיים. צריך ברל? אני יודע איפה אנחנו. תגיד לי, יש לך כדורים של 338 להביא לי?
טוב, בסדר, תקן את הארמור שלך. לא, יש לי טיפה, לא צריך, יש לי טיפה, קח, קח אותם, יש לי טיפה. אם אני אצטרך אני אקח. תקן את הארמור. תקן את הארמור. זו הייתה תקשורת טובה מה שנקרא אחי עכשיו. וואו, הכי טוב לנו להישאר פה, אתה מאמין לי? מבחינת הזון טוב לנו. יש פה יריות אחי. איפה אתה? על הגבעה הייתי וונדה? בוא נראה מה קורה פה עם הסנייפר הזה. איפה? זה אצלך איפה? אני לא שומע אצלי סנסור. אז בוא תצמצם אליי, בוא, אנחנו סתם רחוקים אחי. צריך את כל אלה שבאים מריבר פה לכיוון השכונה שלך. אז נייברהוד. הופה, רעש מימין של צעדים. מכיוון הבית הקטן הזה שבסוף השכונה. איפה עליך? הוא בבית ליד, לא בא עליך. אל תדחוף אם אתה לא מדבר אחי, אל תדחוף סתם כי הם שתיים. וואו. אין לי כדורים של 338. איפה זה שנפל? אתה רוצה לדחוף? יאללה, פה. שים לב, יש עוד אנשים בשכונה, יש עוד אנשים בשכונה, שים לב. ירו עליי גם. בוא בוא בוא, בזהירות בוא. רגע. אתה
מחילה אחי. היה לי כדורים של 3-8. מה, הוא בבית השני בכלל. איך זה יכול להיות שהוא עם הרחפן ויורה בי? אני לא הבנתי את זה. לא יודע אחי. רגע, אני רוצה את הקלקם שנייה אחי. תמיד נראה גם דברים. שתיים. זה יפה, הם עשו את זה. אחד צומן לא יפה אני והשני יורה עליי. יפה מאוד. זה היה משחק טוב אחי. אני אעשה את שתיהן. אני גם מקפל את הכביסה. כן. אז למה עשית את זה? נו כבר. הם לא ישחקו ביחד. וואי. בסדר, לא משנה. לפחות הוא ישחק לבד עכשיו.
מה? מה? לא, זה לא התחלת המשחק? רגע, אני אצא. שנייה, הבת, שמנו איפה. מה, נדלקת על הפייר נטה? לא הבנתי. ילד, איך מפה? בדרך. בסדר, שיירים אותו.
Relocation to indicated safe zone is advised. Torri da dritta di me, torri da to. Potrei mascare tutto. Ma מה אתה מפגן אצלך? מה אתה רוצה?
Name. Hotspot. Mi oda elem menni a mechezek, ott sem. Na, szóval fejezően ezek velmúl, nagyon ami fletszett. Jelen, jössze, hogy azért hát stájn venni a helyem. Makasó. Az abszán így a szóval szóval itt, háki. Ez bemegy, hogy a szóval. És hát dibúgó, szóval sem szakjön itt, ha bémes, és stop, stop, de nem lehet a dibúgó, hogy beki. Azt is tölt a hotkát, hogy limátam, ne is lehet ember. Ha persze, mi zene, ott hát, akkor azt is tölt omerli. Tak on je kajel bago z YouTube šli. Ja lej nemo, kde ten flete čem ta sof máš už zariz. A mi armo vole. Ješ, ješ armo, ja lej ti. Ja, znam ga nekde no, nechále od mě. Nekde no. Bo, mi sa imu tam aj, bo. Lo, aký, ani horego tam, aký, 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 יש אחד מימין ואחד משמאל. אני אלך לימני, אלך לשמאלי. וואו. הרג אותי, איך הוא ראה אותי בכלל? זה לא... כן, כן, אבל אחי, מצד שני אתה מצליח לנצח אותם והורג את המפלצת, אתה... כפרה עם שלוש טקטיקלים ו... אני שנייה רגע את השיחת הלכת. אין לי בעיה גם. איפה נוחתים, תענה? באותה שכונה או שדוחו בעיה בתפרות? אותו דבר.
יש איתנו אנשים בשכונה הזאת. מה היה איתנו היום אחי? זה פשוט הרבה יוטיוב בסקטון הזה. כן, מה? לא נשתה אותי בסדר, תראה לייב אחי. Turbine. Hangar 3. זה שלוש. נו כבר. מה? מה אתה עושה את התחרות? אם הגעתי לתיק לפניך, למה אתה עושה את התחרות לקחת אותו? מה זה ההתנהגות הזאת באימא שלי? לא ראיתי... אתה יודע, רק איתך המשחק כל כך, רק איתך, באלוהים.
bokach. Nie, tam samą chałowiem, tam jest recept. Maleta? Nie nakazuję mi tym to ocenę. Schapałem ostatnio to oce. Cechu, co? To cechałem ostatnio? Oddechaj. חכה, תן לו למשוך אותו, תמשוך אותו אליך, כי אני מסתכל אחי, הוא לא ראה אותי עדיין, חכה שהוא יבוא אליך. עלה על הגג אחד. מי זה שבר? זה של הבאג פגוע? איפה השני אבל? תראה אם אתה לא יודע סנסור טירה עליו. איפה אחי? יש לי כבר שם רימון, אני יודע. הרגתי את ההוא שבנוק. איפה אחי? הנה הוא נמצא אותו.
Ahoj, tato. Jo. Jedno grafeným jádem, to je odlagák. Sebe anda muli, opa, pa Gabi. Sebe anda muli. הוא רחוק, אחו, שרמון, אתה צריך לדחוף אליו. אופה, שתיים, שתיים. אני נכנס מבפנים. נלך אליו. עליי, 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 עליי. אבל אני איתך בשחיים. אני אומר חכה לי כן פה לבתים פה בחלון, איפה הוא?
אי אפשר לקחת את התיק. ואני מחייג עם הביקירים, תגיד לי. ואני מחייג עם הביקירים. יאללה בוא. משמאל או מימין, מה שבא לך. ימין אי אפשר, אי אפשר. שמאל. כן, זה נסגר בתוך הצוואות. למה? בדיוק יש איזה קאמפר פה, משהו לא בעייתים פה. חכה, אתה סתם מתקדם, צריך לצאת שובה לנו בגב, אחי. רכב, רכב, רכב בייסט, עושה את ביקר הברימון. לא, מה עשיתי? תן לי. רגע, נתניה, אתה מזדרז. איפה אחי? אז חכה, הוא צריך לבוא אלינו, למה לדחוף שדה? אתה מדבר מאחורי האבנים ב-200? הנה הוא, הנה הוא. שנייה בר, אני לא שומע כלום. הולך. כמה דקות. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, הוא בבית, בשורה האחרונה שם, הוא יקיף עכשיו מצד ימין. תענה, הוא בא אלינו, בוא אלינו, בוא לפה, הוא צריך לבוא אלינו, אחי, למה אתה דוחף אליו? כן. מאתיים ועשר שלי. בוא לפה, בוא לפה, תתיר אותו, בוא לפה, בוא אליי. אוקיי.
הוא נכנס לזונה אז. תראה, נשארו עוד ארבע. הוא נעלם, אתה רוצה למשוך עם הזון? בואו נמשוך עם... הנה, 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 הנה. לא. לא, לא, טעיתי. בוא, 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 הוא בא אלינו, בוא, בוא, הוא יבוא אלינו, בוא. בוא, הזון אצלנו, בוא, הוא צריך לבוא אלינו. תן לו לבוא, נתנת. אני לא הולך לקמפרים אחי. שים לב גם בגב, כן יש עוד אנשים אחי, זה לא, הוא לא היחיד. בוא נמשוך ימינה טיפה, בוא. כן, הוא ממש אני אומר, בוא נמשוך ימינה. אני גם עם סנסור. חכה, אנחנו עם הזון הולכים. תענה. בוא תהיה קרוב, חיים שלי, בבקשה בוא תהיה קרוב. למה מעכשיו? חכה, עוד חצי דקה נרד. מה? מה, עכשיו כאילו? אני לא רוצה שנהיה סנדוויץ', כי יש אנשים שהם בתוך הזון, ויש אנשים שבאים עם הזון, אתה מבין? שלא נהיה באמצע. הופה, סנייפר מאזור נורט, נורטיסט. תודה רבה. למה אתה מתווכח ואז אחרי זה הוא יודע להגיד צודק? מאחורינו. הנה הנה בית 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 איפה שהיינו עכשיו. יאללה עוד אחד פה. זה הרימון. לא מאמין! זה נתנאל, זה נתנאל, כי אתה לא יודע להקשיב ואני שונא לשחק איתך, אני מצטער, אני שונא לשחק איתך, באמת, סליחה. אתה לא יודע להקשיב. אתה אמרת גם שאתה לא יודע להקשיב. לא אם ישמור אותך, לא אם... למה הלכת שמאלה למטה? למה? למה? היינו עכשיו אחרי זה... אחי, היינו חלשים! כולם באו אלינו... בסדר, נו, אני אקח אותך אחי.
Okay. علي علي فاني مع بعض خاين هل مشو خاين ما؟ יאללה בוא נכנס בטרי, אני עושה אחרון כן, נכון היום שעה? נו, שעתיים היום לא טוב אז למה לא אמרת את אוכלי בבית? אוקיי
אפשר לגזדר אמא שלך? נו נתנאל, יאללה אם יש לך מגשדרת כאילו אחד לגולני. אמרת שאני אעשה את זה רק אני אעשה את זה עכשיו, הנה ניתן את זה משחק אחרון. עליי, עליי. חרשו פה את החיים שאתה יודע.
شال. بوك احلى ما هو جامي كاخو تنبو لا دخف شو مكان فوق متكلم لبعض يا اخي يعني لوت مسخ يعني ما مشات جان لا נו באמת וואי כמו תחרות פה מי מגיע ראשון ללוט ועל נפש בספר תורה תראה מי בשער sensor סתם כבר הופה
Tam da meni valih yakalıyor lan. ما ده اصلا فلوس بنتين نخون זוז נו כבר איפה? מאיזה כיוון? תן להם לבוא אלינו. תנף. בואו נדחוף למעלה. בואו קרוב, יש פה אנשים, תנן. שתי רצויות, אני לא מאמין. אתה לא לידי. יש אלה אנשים, אני מסביר לך.
bye.